מכבודכם הייתי בצערי בשבעה ולכן גם איחרתי, אז אני מבקש את סליחתכם. על כל פנים, בעזרת השם אנחנו נדבר בענייני ראש חודש חשוון. הקדמתי גם את השיעור בגלל שאני נוסע מחר, שבת אנחנו לא פה, וגם שבוע הבא בעזרת השם יש לנו נסיעה לחול, אז גם שבת הבא בעזרת השם. בגלל זה זה היה היום, כי מחר אחרי זה היה יותר מדי מאוחר, זה לא שווה, אין טעם. אז בעזרת השם נדבר היום בענייני חודש חשוון, וננסה לדלות מהכוח היסודי של החודש, כוח הזמן המיוחד הזה, את מה שאפשר לדלות. תקופת החורף משדרת לנו מסר של התכנסות פנימית ושל איסוף עצמי, המשיב את כל הפיזור אל נקודת המוצא היסודית של הנפש. כן, אנחנו במצב של חורף, זמן של חורף, חזרנו מהחיצוניות אל הפנימיות, אנחנו עכשיו חודרים פנימה, וזה הזמן בעצם לעשות חשבון נפש של איסוף עצמי, של כל הכוחות שהיו מפוזרים בקיץ, בקיץ הכל כלפי חוץ, בחורף הכל מתכנס פנימה. לא סתם קר בחוץ וצריך להיכנס פנימה הביתה, אלא שצריך להיבנות מחדש מבפנים. גם אם אנחנו חושבים שאנחנו כבר בנויים וכבר יודעים, תמיד כל שנה מחדש יש את התנועה הזאת של התרחבות והתכווצות. כמו שהמוח שלו מתרחב ומתכווץ כל שנייה, אנחנו חושבים שהגולגולת זה דבר סגור, זה לא נכון. כל הזמן יש כאן נשימה של התרחבות והתכווצות, ומי שיודע להרגיש את זה, אז הוא יודע גם להרגיש בתחושות היותר גדולות את השינויים. תורת הקבלה מגלה שתקופת הגשמים נחשבת לזמן ההזרעה, אשר תוצאותיה יראו באביב הבא. החורף מאפשר לחלק הזכרי שבנפשנו לפעול את פעולתו בניסיון להחזיר את מכלול הופעות החיים אל הסדר המקורי. כן, זכר ונקבה, אנחנו עכשיו בשלב הזכר, שישה חודשים שהם מיוחסים יותר לצד הזכרי של השנה, של הזמן, אבל גם של הנפשות וגם של המקום. כן, בכל התחומים של המציאות אנחנו בשלב זכר, ושלב הזכר זו בעצם התכנסות פנימה של הזרעה, של השקעה, זה אינטימי, ולכן זה פנימי. למרות שהאיברים של הזכר הם בולטים, הפעולה שלו היא פנימית. אצל הנקבה זה בדיוק הפוך, האיברים פנימיים, לכן היא מחצינה. ולכן התקופה שלנו מתאימה לזכר, ואצל הזכר צריך פשוט להשקיע בפנימיות, בתוכן. כלומר, לעשות תיקונים מאוד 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 דקים בנפש. כמו שמי שיש לו ידיים עדינות ומוח עדין יודע בדיוק את התזוזות הקטנות, ככה התקופה שלנו היא תקופה של שקט, של הפנמה, של ביתיות, של התכנסות פנימה, כדי להקשיב, להיות בקשב יותר עדין לכל מה שמתרחש בחיים, ולהתבנות בפנימיות הזאת מחדש, כן, עד האביב הבא. בקיצור, עלינו לנצל את עונת החורף לגילוי הרצון, כספירת הכתר, דבר פנימי מאוד, שם מגלים את זה, כפי שהוא מופיע בכתר העליון. וחודש חשוון פותח בצורה מוחשית את תנועת השיבה אל מרכזיות הנפש. זאת אומרת שאנחנו שווים עכשיו למרכז. אמרתי לאבלים, להבדיל, שהייתי אצלם, שהאבל זה אותיות א' בלי, כלומר בלי א', א' בל. זאת אומרת שהא' שלהם הלך לאיבוד. הם בתקופה של פיזור, של פיצוץ, של התפזרות.
למה? כי הם איבדו את התוכן הפנימי. זה סוד הנשמה. האלף זה הנשמה, כשהיא מסתלקת, אין אלף, זה בלי אלף, זה אבל. וצריך להיבנות מחדש. ולכן זאת התקופה. אז הם גם יושבים שבעה כדי לקחת את הזמן לריכוזיות הזאת. כמובן שהזמן מסוגל לכל הקשור להשקעה באותם ערכי יסוד. דברים מאוד מאוד פנימיים וגם רמז לזכר. ערכי יסוד, כן, סוד היוד, השורש, האות הפנימית ביותר, הקטנה ביותר, הנקודתית ביותר. וכל זה בתוך אווירת השקט החורפי, ותרם היציאה המחודשת בחודשי האביב והקיץ. התכנסותנו בחודש חשבן מזכירה לנו את החוויה הבולטת בפרשת נוח. כן, מה קורה בנוח? אותו דבר. הוא מתכנס. כן? בו אל הטבע. הכניסה לטבע היא בעצם אינטימיות. היא חדירה אל מנגנון ששומר מכל מה שקורה בחוץ. זו אווירה ששומרת על האדם מכל מיני תנועות חיצוניות לא רצויות, כמו המבול. אז אותה התכנסות, זה מה שקורה בתיבת נוח. תיבת נוח היא המנגנון הפנימי המסודר, חדרים חדרים, כמו המציאות שלנו. זאת הרמוניה אחת אמנם, כמו התיבה, היא תיבה אחת, אבל היא בנויה מאין סוף חלקים ותאים שמתאימים לכל הסוגים של המציאות. יש שם דומם, צומח, חי ומדבר. בג' קומות, גם הבניין של הטבע מחולק בצורה שהיא רמז לעניין יסודי של תיקון, שהרי התיקון תמיד בג' קווים, אז כל הקומות של הנפש זה שלוש קומות, אנחנו משולש. כן, אנחנו יודעים שדרך המשולש אפשר לחבר בין היושר לבין העיגולים. זאת אומרת שהמשולש מצייר עיגול. אי אפשר לצייר עיגול עם שתי נקודות, צריך שלוש נקודות. כלומר, היחס בין העיגול לבין הקו הוא יחס משולש של פאי, 3.14, שם שדאי. אז היחס בין הסיבוב לבין היושר, זה בעצם מופיע במשולש הזה שאנחנו נפגשים איתו בדמותה של התיבה. ובהרמוניה כמעט מוחלטת, תכף תבינו למה כמעט מוחלטת, בין כל חלקי היש, איזון מוחלט בין הדומם, הצומח, החי והמדבר. למה כמעט מוחלטת? כי זה לא אידיאל, זה שלב, אסור להישאר בתוך הטבע. ההתכנסות הזאת קוראת ליציאה מחדש, בנויים יותר, חזקים יותר, בריאים יותר, משוכללים יותר, טובים יותר, מוארים יותר. אבל צריך כל הזמן את התנועה הזאת פנימה והחוצה. זה חוזר כל שנה. וכל שנה זה חוזר בכמה שלבים של החיים שלנו. וכל תפילה בנויה מזה, וכל יחס בנוי מזה, וכל גישה בנויה מההתכנסות הזאת ומההתרחבות שבאה מאחריה. וכמו נשימה ונשיפה, הכל בנוי בצורה הזאת. ולכן צריך לתת את המקום, כן, את הרווח לכל שלב, גם להתכנסות הזאת. זו הסיבה המרכזית לעובדה שבחודש חשבן מאירה הנשמה ביתר סט. למה? כי בעצם הגוף כבר פחות מוחצן. בקיץ אנחנו מתפשטים. כן, חם לנו, אז אנחנו יוצאים החוצה. אז אתה נותן כל כך הרבה משקל לגוף שהנשמה קצת נעלמת. בחורף, כן, אתה מכסה את הגוף. אתה מסתיר אותו, הוא גם נכנס פנימה. ברגע שאתה מכסה את הגוף, מי בולט יותר? הנשמה. לכן יש זמן עכשיו להבלטת הכוח הנשמתי דווקא, יותר מכוח הגוף. זה מתאים לתקופת החורף. לפי שבאותה תקופה, כן, נמצא הגוף בהמתנה יחסית. כן, אומרים לו המתן לגוף. 6 חודשים יש לך המתנה עד שתתפרץ מחדש כלפי חוץ. כן, אנחנו חייבים לחזור לגוף הזה. אסור לוותר על הגוף, אבל ישנם זמנים שצריך לשים אותו בצד קצת, בהמתנה. לא לוותר עליו טוטלית, כן?
אבל לשמור על הגוף כדי להבליט יותר את הנשמה ולהיפגש מחדש עם הערכים הפנימיים. כי כשאנחנו בחוץ, אנחנו יותר מדי בחציצה. אנחנו לא מספיק קשובים לרחשי ההוויה המאוד עדינים שהנשמה לבד יכולה כן להיפגש איתם. ולשמוע, להקשיב, זה קשה לנו. אז בחורף יותר קל. יש מין שקט חורפי כזה של התכנסות שמאפשר את העניין הזה. בשעה שהוא מחוסה, תרתי משמע, גם פיזית וגם מבחינה שהוא לא פועל ממש כמו בקיץ, פורח ומתעלה החלק הנשמתי דווקא, בתוספת כוח עבור המפגש העמוק של האדם עם ערכי הרוח. זאת אומרת שחודש חשבן הוא בעצם סביב הנימה הזאת, החוויה הזאת של הפנימיות, של הנשמתיות, של הדברים העמוקים. לא בכדי מיוחס הוא חודש חשבן לחוש הריח. כי הריח הוא רוחני, כן? הוא בעצם מדרגה משיחית, הייתי אומר, נכון? המשיח בולט דווקא בעריכו בעירת השם, בכוחו הפנימי של החוש הזה שמפותח מאוד אצלו. הקשור במהותו לאות נון. זאת אומרת שאם אני רוצה לדעת איך נברא חוש הריח, הקדוש ברוך הוא ישתמש באות נון כדי לברוא את חוש הריח. זאת אומרת שזאת גם כן נשמתית, מתחילה בנון, כן? והיא בעצם מדרגת החמישים. חמישים זה גם נשמה, נכון? זה אותיות משיח. זאת אומרת שאנחנו במדרגה של נון. נון זה דבר שהוא בפנימיות, כמו דג, בארמית, נוני הים. זה דגי הים, הם מחוסים, אבל הם פועלים בתת קרקע, כן? במדרגה שלא רואים, אבל שצריך להרגיש. וזה מאוד מאוד עדין, מאוד רגיש לכל תזוזה, לכל רעש, לכל גל, לכל חום וקור. כן, זה מה שהנשמה צריכה לחוש, לכן האות נון, כן, ממש פנימית, ויכולה להיקרא מימין לשמאל, כמו משמאל לימין. נון, נון. כן, נון וב נון. הכל בסימן הפנימיות הנשמתית. מילה שנקראת, שהיא צורת מראה. כן. היא מה? מה? אמרתי שהנון, כן, היא בעצם נקראת משני הצדדים. וזה אומר שבעצם יש כמו השתקפות של, אי אפשר לשקר בנשמה. הכל גלוי. כן, כל היסוד שמגלה בעצם את המלכות הפנימית כלפי חוץ, זה חייב להיות כזה. ובקשר לאותם עומקים שקשה להשיגם בצורה יחסית קלה, בדרך כלל. זאת אומרת שמה שקשה להשיג בימות השנה, קל יותר להשיג בחודש חשבן. הקלות הזאת, דרך אגב, מופיעה בגלל שכבר חווינו את החוויה של המפגש הפנימי ביום הכיפורים, שזה לא מזמן. אז אנחנו עדיין תחת הרושם הזה. כן, כניסתנו לקודש הקודשים מדמותו של הכהן הגדול, השאירה בנו את חותמה, ואנחנו יכולים להיפגש עם ערכים פנימיים, כי אנחנו עדיין שם. למרות ש... אנחנו חוזרים הביתה. והנה בית המקדש הראשון, שבנה שלמה המלך עליו השלום, למרות השלמתו בחודש חשבן, סיימו לבנות אותו בחודש חשבן, לא נחנך, אלא כמעט שנה לאחר מכן, בחודש תשרי. זאת אומרת, 11 חודשים עברו, ובעצם חודש חשבן נעלב. למה סיימתם בי את הבניין, ואתם לא חונכים את בית המקדש? מה קרה? אתם יודעים, יש בהיסטוריה שלנו הרבה זמנים שנעלבו וצריך להחזיר להם את האלבון הזה, להשלים אותו. למשל, ביציאת מצרים, כן, מי נעלב? החומר, נכון? כי הרי יציאת מצרים הייתה בנס, אז שמו את כל החומר בצד, אז החומר נעלב. אומרים לים תזוז, הים ראה וינוס, כל הטבע. אז אתה אומר לים לזוז, הים נעלב, הוא אומר למה, מה עשיתי דבר רע? לא, אני מתחילת הבריאה אני משמש את הקדוש ברוך הוא, למה אתם שמים אותי בצד? תשמע, עכשיו אני לא יכול להסביר לך, אתה צריך לזוז. אז איך תחזירו לי את זה? אני נעלב. לעתיד לבוא בעזרת השם, כשעם ישראל יחזור לארצו, הוא יחזור באוניות.
זאת אומרת שכל הים שימש את החזרה של כל המעפילים לארץ ישראל, שיבת ציון הייתה באוניות. זאת אומרת שהחזירו בעצם לטבע את מה שהורידו ממנו לפני כן. אתם רואים הכל מסודר, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שום שכר של שום בריאה. נכון, נכון, אבל זאת הברכה הגדולה, לכן זה רק זווית ראייה. סליחה? הכל היה בדאבל, כי כל אלה שבורשו לכפריסין, נכון, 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 זה מה שהיא אומרת, זה נראה כקללה גם שם, זה נראה אז. זה היה כקללה כי זה היה בפיננלי. נכון. בואו נחשוב לרגע אם זה לא היה, זה כמובן. נכון, נחשוב למצרים ואוניות, אבל שם זה למצרים, כן? והבושה העמוקה שהוא חש בקרבו אותו חודש, שבעצם הסתיים הבניין, אבל לא זכה לחינוך הבית, לחנוכת הבית, כן? אתה רואה חנוכת הבית. עכשיו אתה עושה תיקון של מקדש מעט בחודש חשבן. הולידה הבטחה אלוהית לחנוך את בית המקדש השלישי דווקא בחשבן. תדעו לכם שבית המקדש השלישי יהיה בחשבן. כלומר, חנוכת הבית, כמו שעכשיו עשית, יהיה חנוכת בית המקדש בחודש חשבן. ראי ילקוט מלאכים רמז קוף פה דלת. אז יתוקן העולם במלכות השם. זאת אומרת, מתי בעצם המלכות תופיע בעולמנו על ידי הביטוי המוחשי הזה של חנוכת בית המקדש השלישי שלא יחרב לעולם? כן, דווקא בחודש חשבן. באותה נימה, יש להזכיר כי פנימיותו של חודש חשבן מיוחסת לשבט מנשה. תשימו להם, גם אותיות נשמה. נשמה. זאת אומרת שהכל פנימי, גם מנשה הוא אדם מאוד מאוד יסודי ועמוק, הקשור לנשמה כפי צירוף אותיותיו. המלכודת, עכשיו זה החלק הפחות מאיר של החודש. סליחה? תשרי, אפרים. כן, זה פריה וריביה, היום הרת עולם. המלכודת שיכולה להתעורר בגישה מוטעת לחודש חשבן היא בגדר בגידה. כלומר, במה אפשר ליפול בחודש הזה? בבגידה, זהירות, בכל התחומים של המציאות. אסור בחודש הזה לבגוד, לא בחברות, לא באינטימיות, לא בעצמי, לא באלוהי, לא בארצי, לא בערכי, לא בכל מה שקשור אליי. צריך להיזהר מאוד. למה? כמו שזה התחיל בבגידה במלכות בית דוד, כפי שהיה בהמלכתו של ירובעם במקומו. המליכו את ירובעם בן נבט, וזה היה בחודש חשבן. הוא עשה חגיגה בחודש שעשה כאילו חג שהוא בדה מליבו. נכון? לכן קראו לחודש הזה ירח בול. ועוד מעט נראה גם כן מה הקשר. דבר שמעורר התחדשות הגזרות של שונאי ישראל בחודש הזה דווקא. זאת אומרת, בחודש הזה דווקא מנסים לחבל בנו, חס ושלום. למה? בגלל שבחודש הזה אנחנו בעצמנו בגדנו במלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם בדמותו של דוד המלך. למה יש את הנטייה הזאת, את הסיכון הזה? בגלל ששם דווקא העניין הפנימי, ההתכנסות, אז אתה יכול לשכוח את הערכים האלה. ואז כשאתה שוכח את הערכים האלה, זו בעצם הבגידה. אבל אתה חזק בנשמתך דווקא. אתה אמור להתחזק. זה מה שאמרתי שצריך לעשות. אם אתה לא עושה את זה, אתה פשוט סתם מתכנס ולא עושה כלום. הבניין שלך נשאר ריק, אז זה עוד יותר מסוכן. כלומר, אתה כאילו בונה לעצמך מלכות, כן, של ירובעם, שאין לה שום קשר לערכי השמיים. כלומר, כשאתה בשקט הפנימי הזה של החורף, תקשיב להוויה האמיתית, לא לשטויות ולדברים זרים שיכולים להסתובב מסביב, כי השידור לא מפסיק אף פעם. התיקון המיוחל יהיה כאמור בהמלכת מלך המשיח, ובחנוכת הבית השלישי בחודש חשבן. תשימו לב, זה המלכת מלך המשיח, והחנוכה של בית המקדש השלישי יהיה בחודש חשבן. וכשתקום מלכותו, יתוקן חטאו של אדם הראשון בגימל גלגוליו. נכון, אדם הראשון חווה שלושה גלגולים כלליים, הנרמזים בראשי תיבות שמו, אדם. א' זה אדם, דוד ומשיח. ראה שאר הליקוטים, פרשת האזינו, הארי הקדוש. זאת אומרת אדם הראשון בעצם יתוקן בשלושה שלבים במציאות, בהיסטוריה של עם ישראל. פעם ראשונה הוא בעצמו, א', אדם. פעם שנייה אצל דוד המלך, שזה יהיה ממש חצי הזמן.
מאדם הראשון עד מלך המשיח. כלומר, תכפילו את הזמן בין אדם לדוד, פעמיים תקבלו תפשח, תפשין חט. מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתם. כלומר, כמה זה תשח? 1948 למניינם, אבל זה לא תשח. תשח כמה זה? 5708 חלקי 2. 2504 זה היום שנולד דוד המלך. אתם מבינים? כלומר, הכפל בין אדם דוד, כן? זה נקרא ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פתח. עד זה אדם דוד. ברגע שעד עולה מן הארץ, אתה תכפיל את העד הזה פעמיים, כמו עד עד, יצא לך בעצם זמן תשח, ראשית צמיחת גאולתנו. סליחה? ב-48 לבריאת העולם. כן, זה משהו אחר. נכון, זה עוד רמז אחר, נכון. לכן, כן. למה חשבן ואב? מה הקשר? כי של החניכה של בית המקדש, של החניכה. לא. מה שמקביל, תיקחו תמיד. מניסה. עכשיו אנחנו למשל, חודשי הקיץ, החורף, נכון? זה הזכר. אז התחלנו בתשרי. אייר. אייר. מה? ניסן אייר. לא, אני מדבר עכשיו על חודשי החורף. תשרי, חשבן, נכון? כן. בקיץ המקבילה זה אייר. אייר. כן, אבל לא אב, אייר, כן? זאת אומרת, חודש חשוון הוא בעצם חודש אייר בקיץ. עכשיו, אתם מבינים גם את הקשר, כן? למה בית המקדש השלישי יחונך, כן? יוחנך בחודש כחשוון, כי המקבילה לו זה חודש אייר, ראשית צמיחת גאולתנו. אז יתוקן החטא ויבולע המוות לנצח. כלומר, גם המוות יבוטל בחודש חשבן. ועל מלך המשיח נאמר בישעיה י' והריחו ביראת השם, דווקא דרך חוש הריח שלא נפגם אצל אדם וחווה, יחד עם כל שאר החושים שהם חטאו. זאת אומרת שחוש הריח נשאר, כן, עומד בתהרתו, בקדושתו היסודית הפנימית המקורית, זה אומר שבחודש הזה אני יכול להשתמש בחוש הריח שלי. כן, מה זה אומר להשתמש בחוש הריח? לאו דווקא במובן החיצוני של חוש הריח, אלא להריח דברים. כן? בעברית פחות שומעים את זה, אבל בשפות אחרות, to smell זה גם להריח וגם להרגיש, לחוש. אמא שלי הייתה נושמת הילדים. נכון, אז זה כבר משהו אחר. זה צריך לעשות את זה. להסניף. לא רק להסניף, צודקת, יש לזה סגולה. יש לזה סגולה, להריח תינוק זו סגולה. כן? סגולה לגמרי. אוקיי, אז זה סגולה לנשים, זה סגולה להביא מצב רוח טוב, זה ריח פשוט שמרומם את כל האנרגיות באדם. יוצא איפה, כן? כי גם חודש חשבה נשאר שמור מן הפגם. למה? כי הוא שייך לריח. ואם הריח לא נפגם, זה אומר שהמקבילה לריח בחודשים, בזמן, זה חשבן. זאת אומרת שזה חודש ששמר על זהותו המקורית. כלומר, הוא לא סובל שום דבר. לכן המבול היה בחשבן. כל דבר שנפגע הוא חייב לתקן מיד. זאת אומרת שהחודש הזה בעצם שמר על טהרתו היסודית. לכן רק בו, כן, המשיח יכול להופיע בממשות וגם לחנוך את בית המקדש אז. בגלל זה אין בו שום חג כלשהו? נכון, החג זה החג העתידי לעתיד לבוא, כי הוא יסוד מאוד גדול לכל הדברים. בעצם כאילו כל חג מתוקן את משהו כן, בחודש? כן, עכשיו החג שלו זה בעצם הכניסה לטבע, זה בעצם סוד החג שלו. כן? הנה, בסוד טבעת נוח, כמו שנאמר במסכת ברכות, דף מ"ג, שהריח הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו. כל הנשמה. כן? אז הנוח בעצם, הוא גם קשור לחוש הריח, כי הוא קשור לכל העניין הזה. והנשמה נהנית מהריח. ועל פי זה ראו חז"ל מקור לברכת הריח, מן הפסוק, כל הנשמה תהלליה. ואמרו, איזה דבר שהנשמה נהנית ממנו ואין הגוף נהנה ממנו? ריח. כן, הווה אומר, זה הריח. זאת אומרת שכשאתה מריח, זה מיד עולה לנשמה.
נדר, כי הריח קשור לרוח של האדם. וצריך בחודש הזה להשיב, כן? את הרוח. לא להשיב מלשון חזרה, אלא מלשון נושבת. כן, הרבה אנשים טועים וקוראים בפסוק משיב הרוח ומוריד הגשם. זה לא כתוב ככה, רבותיי. צריך להגיד משיב הרוח, מלשון רוח נושבת. אז הרבה וורטים כאילו משיב, מחזיר את הרוח, שטויות במיץ עגבניות. כן? צריך להשיב את הרוח מלשון רוח נושבת. ואז אתה בעצם מוריד לגשמיות, מוריד לגשם, את הדברים שהם בגדר רוח. ובכלל זה, יש להזכיר כי טעם הברכות הוא גם כן לברר הטוב מן הרע בכל ענייני העולם. כלומר, מה אנחנו עושים כשאנחנו בעצם מריחים ריח? הברכה שאנחנו מברכים, לא רק על הריח, על כל הברכות. אם אני עכשיו מברך על כוס שתייה, אני עושה כאן בירור. כלומר, אני עכשיו לקחתי וצמצמתי וליקטתי את כל הניצוצות המיוחדות לנפש שלי דעכשיו. ועכשיו אני מרים את הכל. כלומר, כל ברכה שלנו זה בעצם ליקוטי ניצוצות. זה אומר בעצם שאנחנו עושים בירור של הטוב מכל מה שלא. כיוון שהכל התערבה בבחינת עץ הדעת טוב ורע. אז כל ברכה בעצם מחזירה אותנו אל התיקון השלם. מזל חודש חשבן הוא עקרב. לכאורה דבר שלילי, כן, חיה שלילית, כן, תלוי איך מסתכלים שוב פעם על כל דבר, הכל עניין של גישה. חז"ל אומרים לנו שהקרב יכול להיקרא עיקר הבית או עקר בית. כלומר, או שעקרו את הבית או שזה עיקר הבית. תלוי איך אתה מסתכל על זה. אם אתה רואה שזה עיקר הבית, זה אומר שבעצם עיקר הבית של קודשא בריך הוא בהי עלמא יהיה בחודש חשבן, כמו שעכשיו ראינו. וחז ושלום, במובן השלילי, אם אתה לא מבין את זה, אתה פשוט בעצמך עוקר את הבית. ועיקר הבית זו רחל, ביחס ללאה, נכון? עקרת בית, היא הייתה עיקר ביתו של יעקב, ויהב יעקב את רחל מלאה. כן, זה לא יותר ממנה. מלאה הוא אהב את רחל, כלומר הוא הביא את לאה אל רחל. זאת אומרת שזה בעצם כוח מאוד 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 עמוק. והקרב הזה נקרא בלשון הקבלה רק עין בית, רק חסדים. כלומר, אפשר לראות בו דברים מאוד מאוד יפים, מאוד עמוקים. אם לא, חז ושלום, אז הוא מתאבד. הוא יכול להתאבד כשהוא לא מבין את את היחס הנכון של הדברים. בכל זאת הרב אמר לנו שכשרואים הקרב צריך להרוג לו, לא? כש, בגלל שיש לו יסוד מזיק מבחינה של חיה בעולם הזה היום. אבל לעתיד לבוא אנחנו כבר לא יהיו מזיקים בכלל. היום אנחנו חייבים, בגלל שהוא סכנה לנפש, אז חייבים להרוג אותו. זאת החיה היחידה שצריך באמת להרוג בגלל שהיא מזיקה. לא אם אני סתם רואה הקרב ברחוב, כן? רחוק. אבל אם זה קרוב חז ושלום לבית מגורים, וזה לא סתם להוציא אותו החוצה, כן? לא ישירות, לא ישירות, לא להטיז ישר, כן? אבל נחש עושה... גם לא. גם לא. נחש לא, כי נחש לא מקיש. הוא לא מקיש, אלא אם כן האדם, זה מדרגות אחרות. הקרב לא חשוב, גם צדיק, גם רשע, לא אכפת לו. אין לו מוח, הוא פשוט זה הטבע שלו. אז צריך לא להטיז ישירות, כן? מה זה לא תורת ג'וק? מה אתה עושה? אז אתה מטיז מסביב, עד שהוא יריח את זה, תסגרי את הדלת, ובבוקר תראי אותו עם רגליים, כן, למעלה. כן. או שתקני ניסן ג'וק, מה שאת רוצה. הרב, זה קשור לחשש להתלהמות מהאובדנות. כן, בדיוק. יפה שקישרת את זה, זה בדיוק העניין של הבגידה. כן, הקרב הזה הוא בא להבליט את התכונה השלילית חז ושלום, אם וכאשר אנחנו לא יודעים להשתמש בחודש, אז הוא הופך להיות בעצם בוגד. מה שבעצם היה אמור להיות בגד. מה זה בעצם לבגוד? לבגוד זה פשוט להיות לא נאמן לערכים. אני יכול לבגוד כל היום בנשמתי חז ושלום. אם אני לא חי את חיי החיצוניים בנאמנות מוחלטת למהות הפנימית שלי. אם יש סטייה בין הפנימי לבין החיצוניים, בין המצוי לבין הרצוי, כל זה נקרא בגידה.
אז מזל חודש חשבן הוא הקרב, שמספרו, שימו לב למספר, לגמטריה, עם הכולל, למספר דוד משיח. כלומר, או הקרב או משיח. דרך אגב, מה אומרים חז"ל בגמרא? ששניהם באים בהסך הדת. או הקרב, או מציאה, ושם זה משיח. כי מציאה זה משיח. זה דבר שמופיע בפתאומיות, כן? פתאום יבוא המלך להיכלו. אז דוד משיח בעצם זה 373, כן, זה שם, שם בצמצום ה... כמה זה יוצא? 373. חשבתי מספר קטן. כן, כמה זה יוצא במספר קטן? ארבע. לא, דוד משיח. 13 מספר קטן. ודאי, שניהם ביחד, כן, כמו הקרב. נכון? עם הכולל. זאת אומרת שזה בעצם יוצא לנו מדרגה של 6 ועוד 7. כן? כמה זה 6 ועוד 7? 13. אז זה או אהבה, או חז ושלום פיזוג שזה 4. או 4 פיזוג, או אהבה 13. ודאגה. כלומר, אתם שמים לב שזה הכל הפוך. 4 זה פיזוג, ו-13 זה אחדות. אהבה זה 1. כלומר, לכל דבר במציאות שלנו יש בעצם, כן, את ה... חרף פיפיות בידם, בדיוק. אתה יכול להסתכל או ככה או ככה. וכל אחד מאיתנו מסתכל על אותה מציאות בעיניים שונות. בגלל זה החוויה של החודש הזה, שאחרי שאנחנו מתחילים לעבוד את עוזב אותנו, אז יש איזו חוויה של נטייה לעצבות, איזושהי התכנסות. יפה, אם לא מבינים, צריך להיזהר מזה. ולכן ההתכנסות הזאת, היא מאפשרת לראות דברים בדיוק. למה דברים בדיוק? בקיץ, בחודשי הקיץ, האור כל כך חזק, שלא רואים כבר. אתה רואה את הדברים אבל מטושטשים. הצבע החורפי עם העננים מאפשר לראות דברים מאוד מאוד מדויקים דווקא. בגלל שאין יותר מדי אור. כלומר, הצמצום של האור מאפשר להיות נואנסים שאתה לא רואה באור גדול. ולכן צריך בעצם לנצל את הזמן הזה. ללקט את זה. כן, להתבוננות. זה כמו הזמנים שבעצם אנחנו נכנסים לאותה תיבת נוח, לאותה התכנסות. אני מסיים את השיעור ושם תבינו יותר מבחינה פסיכולוגית. רמז לכך שלעתיד לבוא במהרה בימינו אמן, דווקא בחודש חשבן יחול התיקון השלם על מה שפגמנו, שפגמו ישראל נגד דוד המלך, באומרם אין לנו חלק בדוד. זה מה שהם עשו לו, כן? בספר מלכים חס ושלום אמרו אין לנו חלק בדוד והלכו לחפש את ירובעם. כלומר היה להם מלך והייתה כאן בעצם כפיות טובה ביחס לדוד. לא מזהים, זה לא סתם עניין אינדיבידואלי, חשבון בין אנשים, אישי. בין אישי, זה חשבון בין אישי, כן? בני ישיבה. כן? זה אומר שזה בעצם חשבון הרבה יותר עמוק לדעת, לראות איפה המשיחיות שלי, מאיזה כיוון המשיחיות אמורה לבוא, לא להתבלבל. כלומר, הבחירה בירובעם במקום בדוד, זה לא בחירה של אנשים שלא הבינו כלום וזה סתם בחוץ. זה אנחנו, רבותיי. ובחודש הזה, חז ושלום, יש את אותה אפשרות, חז ושלום, ליפול שם. לא ליפול שם. לבחור בבית דוד, לבחור בערכים שלנו, במלכות, במלכות השם. לא במלכות אחרת, לא באנה המלוך. צריך הרבה הרבה ענווה בחודש הזה. דוד המלך היה ענב מאוד. בסדר? זה, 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 זה חשבון נפשי פנימי מאוד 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 עדין. ובזמן התיקון יבקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם. זה התיקון. זה ככה כתוב שם, זה המשך הטקסט. זה מאוד, כי ירובעם ייצג את מלכות ישראל. נכון, זאת הבעיה. זאת אומרת שזה שני דברים שנראים לך אותו דבר. זה שעיר לשם, שעיר לעזאזל. במי אתה בוחר? בסדר? אז אסור ללכת לאיבוד. בחודש הזה, דווקא, וכל הזמן לכוון ולבקש ולהתפלל, כי הרי התפילה היא גם כן פנימיות, נכון? זה עבודה שבלב. אז הפנימיות הזאת
צריכה בעצם, אנחנו צריכים לבקש באינטימיות הזאת, הקדוש ברוך הוא תראה לי את המלכות האמיתית, את מלכות בית דוד, לא דברים שהם נראים כ, אבל לא, זיופים. זה לא סתם שהוא תיקן את התפילה. נכון, נוח יצא מן הטבע בחודש חשבן, שימו לב, המבול גם מתחיל בחשבן, אבל גם יוצאים מהטבע בחשבן. ויציאתו מציינת את חזרת האנושות אל הטבע המתאים לה לאחר שלב ההתכנסות ברובד הפנימי של החיים. אז החודש הזה אומר לי להיכנס, אבל הוא גם אומר לי כבר, כן, אתה נכנס כדי לצאת, זהירות. אתה לא נכנס כדי להישאר שם בפנים, כי לפעמים החורפיות הזאת יכולה להישאר 30 שנה אצל בן אדם. כלומר, הוא נכנס לחורף 72, ועד היום הוא לא יצא. לחורף 73. או 73, כן? צריך להיזהר מאוד. זאת בעיה גדולה מאוד. כלומר, המצב הזה של ההתכנסות זה זמן, וצריך לשמוע, כי אתה נביא, כי השורש שלך הוא נביא. כמו ששמעת בוא אל הטבע, אתה צריך לשמוע צא מן הטבע. ומי שלא יודע לשמוע את צא מן הטבע, יכול להישאר תקוע בתוך הטבע כל החיים שלו, חס ושלום. סכנה, והוא חושב שהוא בגן עדן. נוח. נכון. אז למעשה, כיסא נוח. הטבע הייתה שנה שלמה, נכון? אז מן ההכרח שהייתה צריכה כן. נכון. להיות בחשבן. נכון. ומה עשה נוח? בצאתו מן הטבע, הקריב קורבן, ועליו נאמר, וירח השם, עוד פעם. את ריח הניחוח. כלומר, בניחוח יש נוח, וכולם שם רוחני. זה הרבה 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 סודות שאין לנו זמן עכשיו לפתוח, אבל רק להבין את היסוד. כלומר, מה כן צריך לעשות בחודש חשבן? להקריב קורבן, לא להריח. עכשיו זה השם יריח. כבר אמרנו את השלב הזה, לא נחזור כל פעם על כל אותם דברים. מתקדמים. כלומר, השלב עכשיו זה להקריב קורבן. מה זה להקריב קורבן? לקרב את עצמי ליסוד האמיתי שלי. ועד ש... הוא יתברך יריח ויאמר, אתה נותן לי תענוג, אני שמח בך בני, ביתי. כן? בית המקדש השלישי הוא כנגד יעקב אבינו, עליו השלום, שקראו בית, נכון? אברהם קראו... הר. יצחק קראו שדה, ויעקב קראו בית. מה ההבדל בין שלושתם? אתם רואים שהר זה רחוק, זה בלתי, כן, מושג. איך הוא מתקרב? שדה זה קרוב. שדה זה כבר קרוב, אבל זה עדיין בחוץ, ובית זה כבר אינטימי. אז אנחנו עכשיו בבית המקדש השלישי, נכון? שני בתי מקדש היו אחד כנגד אברהם, שני כנגד יצחק. כלומר, הבית השלישי שיבנה, והחינוך שלו, חנוכת הבית תהיה בחודש חשבן, זה כנגד יעקב. עוד פעם חוזרים לבית, אתם מבינים? ויעקב הוא סוד מידת האמת. הכוללת ימין ושמאל ואמצע הוא בעצמו חלק מזה באיזון מוחלט זאת אומרת שבעצם זה, כן, זה היסוד הפנימי של כוח האיזון האיזון צריך לבוא כל הזמן במשולש כן כמה זה בגמטריה אוזן נוח כלומר נוח זה אוזן נוח זה חזרה של האיזון בסדר? והנה אותיות אמת, עכשיו תיתן אמת ליעקב, נכון? א' ממתב, שמתם לב שהם האותיות המשולשות בעצם, בנינו משולש, נכון? התחלה סוף ואמצע, בול. בונות משולש מאוזן, ממש כדוגמת חודש חשבן, הנקרא ירח בול. אז אם הוא נקרא ירח בול, לפי שאותיות בול הן האותיות הפותחות את התורה, ב' המסיימות אותה תורה, למד, והעוברות דרך האמצעית. וו של תיבת גחון. זאת אומרת שגם בירח בול, מה שראיתי באמת, מופיע גם בירח בול. זאת אומרת שבול זה התחלת התורה, סוף התורה ואמצע התורה באותיות. בראשית לישראל. כן. זה האות האחרונה, האות הראשונה והאות האחרונה. לעיני כל ישראל. לעיני כל ישראל. נכון. אבל פה יש את הוו של גחון. כן? בויקרא. רמז לבית המקדש השלישי שיחונך בחודש חשבן שבזכות האיזון המוחלט שהוא ישדר לא יחרב לעולם כלומר למה בית המקדש נחרבו עד כה? כי הם לא מתאימים כן, למציאות שמסביב
כלומר, העולם עדיין לא בגובה שהוא מסוגל לקבל ערך עליון. אז מה יש? דחייה. זה כאילו שעשיתי ניתוח וחיברתי משהו מאינסוף לסוף. אז מה עושה הסוף? דוחה את האינסוף. אז כל הזמן הוא דוחה אותו החוצה. לא רוצים את ישראל, לא רוצים את המקדש, לא רוצים את הקדוש ברוך הוא. זו דחייה. אז איך זה יבוא? כשהעולם בעצם יעלה למדרגה אחרת. כלומר, אנחנו היום לא צריכים לעבוד על אומות העולם סתם, אלא לעבוד על החומר של העולם, כדי שהעולם יעלה ממדרגתו, כדי לקלוט את הערכים העליונים, ממילא, שום דבר כבר לא ידחה החוצה. לא ישראל, לא הקדוש ברוך הוא ולא בית המקדש השלישי, אלא להפך. זה יתקבל ויבולע, כן? אז מה זה בפעולה שלנו בחודש הזה? הקורבן והקדשה? יפה, אז הקורבן שלי זה לסוד הקרבה. כלומר, בגלל שאני חוזר פנימה, למי אני מתקרב באופן אוטומטי? לעצמיות. והנשמתיות שלי זה בעצם האלוהי שבתוכי. בסדר? זה הקורבן, זה הקורבן. בדיוק. בסדר? כמו שאמר שלמה המלך בקהלת, כן? והחוט המשולש לא במהרה ינתק. זאת אומרת שבעצם לא ינתק זה הפך מתיקון, כן? ההפך מינתק זה יתקן. אז רגע, בחודש תשרי כמה פעמים הקריבו נכון בסוכות? נכון. כל העניין של קורבנות באמת היה בחודש תשרי. נכון. מה אנחנו צריכים את זה עכשיו עוד פעם? יפה, על זה אני אמרתי קודם ברמז, ואני אחזור על זה בקטע השלישי, שעשינו את כל מה שעשינו בתשרי, נפגשנו גם עם קודש הקודשים, עשינו את חג הסוכות, עשינו את ים הכיפורים, אבל זה היה בגדר של כלל. כלומר, חודש תשרי הוא הכלליות של השנה, אבל בכלל אני עדיין לא נכנסתי לפרטים. מתי אני מתחיל לחדור לפרטים? בחודש חשוון. לכן אני עכשיו חוזר על מה שכבר נפגשתי איתו בתשרי, אבל עכשיו בפרוטרוט. בסדר? לכן בתלמוד, בברכות ד', מפני מה לא נאמרה נון באשרי? כן? למה אין אות נון באשרי יושבי ביתך? האות נון לא מופיע. מפני שיש בה מפלתן של שונאי ישראל. זה פשוט לשון נקייה כדי לומר חס ושלום שישראל עלולים ליפול שם. מפלתם של השונאים. לא, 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 זה לשון שככה אנחנו מדברים, כדי לא לומר חז ושלום ישראל. הבנתם? כלומר, למה לא מוזכרת נון כדי שישראל לא ייפלו? כי הנון זה נפל, כן, חז ושלום. יזהר שם. שנאמר בעמוס, כן, נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. אז חז ושלום, אם יש נפילה, אז יש בעיה, תלוי איך קוראים את הפסוק הזה, אבל זה לא חשוב, לא ניכנס לבורטים. יש בעיה של נפילה בחודש הזה, ואסור ליפול בחודש הזה. מה מאפשר, מה שומר אותנו שלא ניפול? הכניסה לתוך הבית, הכניסה לתוך הטבע, הכניסה לתוך האינטימיות, ההתכנסות שלנו בתוך רובד יסודי, עמוק, שורשי, קדוש, עליון. ולכן, ואפילו הכי, עכשיו, למרות זה, חזר דוד, אומרת הגמרא, ושמחה, כלומר, הוא בכל זאת שמח, כן? סומך נופלים, נכון? ברוח הקודש, שנאמר בתהילים, סומך השם לכל הנופלים. זאת אומרת שגם אם אתה נופל, יש לך בעצם סמך. אתה יכול להישען על משהו, ולכן הנון היא בעצם נון שיכולה להיות או נפילה, או נון שערי בינה, שזה מאוד מאוד עמוק, שם לא נופלים בכלל. סיכום, התכנסותנו בחודש חשוון דומה לתחילתה של תקופת הריון, נכון? אנו נמצאים בתחילת עיבורם של הערכים העמוקים ביותר של האדם. אנחנו מכניסים הכל לעיבור, כאילו אנחנו עכשיו נכנסים להיריון חדש. עכשיו, כל הערכים שאני רגיל אליהם, אני רגיל לתת שיעורים. לא, אל תתרגל, תכניס את השיעורים שלך עכשיו לעיבור. הם חייבים להיכנס למעבדה, כדי לראות אם השיעורים שלך מאוזנים, טובים, איך, מה, מי, כמה, למי, למי לא, מתי כן ומתי לא. זה לא דברים מובנים מעליהם, בגלל שאתה רגיל לעשות את זה, אז אתה ממשיך. לא. צריך להכניס, כמו שאמרתי לכם, התנועה היא תנועה של התרחבות, אבל גם של התכנסות מחודשת כל הזמן. שלידתם, כן, המחודשת הבאה, תהיה באביב הבא בעזרת השם. מקום העיבור דומה לתיבת נוח.
נכון? נוח בעצם הוא נמצא בטבע, הטבע זו בטן גדולה, ששומרת על העובר בזמן שבחוץ, בלגן. שם מתרקמים מחדש כל המושגים. כלומר, בשביל מה מכניסים את נוח? בעצם מי נכנס לטבע? תמצית, נכון? דוגמית. דוגמית של כל האנושות, של כל החיים, של כל הבניין, של כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא. כלומר, איפה העולם נמצא בזמן המבול? בתוך הטבע. כל השאר הולך למות, כל השאר מת. כלומר, הקדוש ברוך הוא משחזר את בריאת העולם בדמותה של טבע. אתם מבינים את זה? דרך אגב, הוא מרמז את זה גם בצורה שהוא בונה אותו, כתוב, וחפרתה בגומר. בגומר מה זה? זה הזפת, נכון? בגופר, סליחה. זה הזפת, זה האבונות, וחפרתה זה כיפור, מחפר. כן. כאילו, אתה יכול להוציא את זה אחרי כן. נכון. מה אמרת, חנה? אמרתי לכם בבתולת ישראל, כי זה התחדשות. כן, נכון. נפלה לא אותו סימקום בבתולת ישראל, נכון. בחודש חשבן אנו יכולים להפנים יותר בכל היסודות של, כן? בכל יסודות של חיינו ולהעמיק בהם. בחודש זה ניתן לתור את שמי האותיות ואת ארץ התיבות. כן? השמיים זה אותיות והתיבות זה כבר ארצי, זה כבר בנוי מכמה. זאת אומרת שבחודש הזה צריך לתור, להיכנס עמוק לאותיות, ללמוד את האותיות, להבין, ללמוד לשון הקודש, לדבר עברית נכונה, לתקן את הטעויות שלנו. זה לא נורמלי שאדם מישראל לא מדבר עברית נכונה. צריך לתקן את זה, להפסיק לדבר עברית של שכונה, של ערסים, כן? צריך לדבר עברית רהוטה, יפה. זה לשון הקודש, רבותיי. זה לשון שאפשר לבנות איתה, לברוא דרכה. ובזכות הרושם שנשאר בנו, זה בשבילך אמור, בזכות הרושם שנשאר בנו מן המפגש הפנימי אשר חווינו בחודש תשרה, כן, בכללות, ובמיוחד ביום הכיפורים, אנו יכולים להתחיל עתה להתייחס לכל פרטי המציאות בעיניים חדות ועדינות מתמיד. זאת אומרת שאנחנו עכשיו באינטימיות, בשקט, במינון יותר נמוך של הדברים, אבל עם עוצמה לכאורה קטנה יותר, אבל זה לא נכון. זה פשוט מוריד את החיצוניות, את השפוני, כן? כדי להיות הרבה יותר אני. זה חזרה ממש לאני האמיתי. גם בזוגיות, גם בחיים, גם באוכל, גם בעצמי, גם בכל מה שאני עושה. כלומר, כל מה שאני רגיל וחושב שזה דבר מובן מאליו, היחס לילדים, היחס להכל, לשיעורים שלי, לבניין שלי, לעבודה שלי, לא חשוב למה. לאלוהי כמובן, לארצי, לעמי. כל זה בעיניי יותר עדינות. ממש עם זכוכית מגדלת, אתה בבית, אתה בשקט, קר בחוץ, מבול בחוץ, אבל אתה בפנים. אור ממוקם, ממוקד. כן, כמו שבודקים בניסן לאור הנר, ככה, ממש לאור הנר לבדוק את הדברים בחיינו, ובעזרת השם להתבנות מחדש. האותיות של החודש זה ו', ה', ה', י'. כמובן צריך לכוון בהם יום שישי ויום שבת, הבאים עלינו לטובה, במוסף, ו', ה', ה', י'. השידור של האותיות זה ו' וי', זה אותיות זכריות, ו... שעוטפות בעצם את הממוקד, את הנשי שהוא באמצע. אז כל שבוע בעצם ישדר אנרגיה של האות המיוחסת לו. שבוע ראשון זה וו, זה יותר חיבורים, יותר להתחבר, יותר להתחבר, להתחבר, כן? עם עצמנו, לאהוב יותר את עצמנו, לכבד יותר את עצמנו. שבוע שני שתי אותיות נקבות וגם השבוע השלישי, זאת אומרת, המלכות והבינה דבוקות, כי אתה נפגשת עכשיו עם הערכים הפנימיים, וכמובן שכל היסוד נולד מחדש ביוד כמו זרע, שבעצם יוצא מחדש ומתפתח מחדש כמו בתולה. אז בעזרת השם, לנצל את החודשים האלה עם הרבה ענווה, עם הרבה צניעות, עם הרבה אור פנימי שהוא בוהק
חזק מאוד, הוא לא צריך להיות כלפי חוץ, סתם, כן? אלא האמת שמשדר את העוצמה הזאת דווקא בפוקוס, דווקא בריכוזיות הזאת, ולא בפיזור שלנו, חס ושלום, ימינה ושמאלה. אז בעזרת השם יהיה רצון שאנחנו עכשיו בחודש של איכות ולא של כמות, כן? שדווקא בחודש הזה נדע גם אנחנו לחדור אל תוך תיבת נוח של עצמנו, למצוא שמה את המנוחה. ואתם יודעים, כל מנוחה באה רק מדבר אחד, כשאתה דבוק לשורש היסודי שלך. זה הסוד של הנוחות, זה הסוד של המנוחה, שאתה לא תצא מהמקום ששייך לך. אל יצא איש ממקומו, נכון? ביום השבת? זאת אומרת, אל תצא מהיסוד הפנימי שלך, אל תתפזר, תהיה אתה. ואם שכחת, זה הזמן לחזור ולגלות מחדש בתוך הטבע. ראשי תיבות, מילים. להיכנס לתוך הטבע זה להיכנס לתוך המילים. לחדור לעומק הלימוד, גם כן באינטימיות ובהרבה הרבה הרבה זמן, לקחת זמן כדי לראות את הדברים. לא סתם ככה לגרוס בגסות ולדרוס, אלא הכל באינטימיות בכל התחומים האפשריים. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם ונדלה מהחודש הזה את התמצית היסודית שלו, שבעזרת השם נדע לחיות את הזמן לפי הזמן, לפי הדור, ובעזרת השם נזכה במהרה בימינו לגאולת משיח. אמן כן ירצה. תודה רבה. להכניס את הריח, אתה לא מאבד את זה.